אנחנו בפרקי אבות, פרק ה' משנה י'. זה מהממרות שכל כך שגורות בפי כל דכפין, ואנשים שחושבים שיש שמץ מסורת בפיהם, אוהבים להתחיל ככה משהו בפרקי אבות. אם אין אני למילי, שלי שלי ושלך שלך. עכשיו אנחנו קצת נתבונן לעומק הדברים. 4 מידות באדם, האומר שלי שלך ושלך שלי, עם הארץ. שלי שלי ושלך שלך זו מידה בינונית, ויש אומרים זו מידת סדום. שלי שלך ושלך שלך חסיד, שלך שלי ושלי שלי רשע. רשע. כן. קודם כל, מבינים כבר בפשטות, גם מכפילות ההגדרה פה, מידה בינונית, יש לנו מידת סדום, שיש פה דברים עמוקים. רגע, יש פה 4 מידות או 3? כמה יש פה? שלי, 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 שלך. תמיד 4 מידות, זה חוזרים פה 4 מידות בתלמידים, 4 מידות וכולי, כן, פה 4 מידות, כן, שלי, שלי, שלה. 4 מידות בנותני צדקה, נותן שיתנו אחרים וכולי. שקלא וטריא מעניינת מאוד, כן? שקלא וטריא במילי דחסידותא, כמו שחושף לנו פה על כל צעד ופינה. מה אתה חושב? איזה מידה זה סוציאליזם? זה מידת חסידות, כן? שאנשים מבינים שיש שני דברים בסיסיים ביותר שהם מעוגנים בהרבה הלכות, כן? יש שני דברים מאוד בסיסיים. זה יותר כמו עם הארץ. אם שאלת, רגע, אנחנו נראה גם את עם הארץ. הרי בהרבה מקומות מתייחס, פה בספר הזה לא מובא על עם הארץ, כי מה שרבי עובדיה מברטנורה נותן הגדרה פה ממצב את זה. אבל אם שאלת על סוציאליזם בהקשר של פרקי אבות, אני אגיד לך, יש שני מושגים בסיסיים ביותר, שהם משוקפים בכך וכך הלכות בשולחן ערוך היהודי, כן? בכל חלקיו, ובעיקר כמובן באבן העזר ובחושן משפט, כן? יש שני יסודות שחייב להפנים אותם, וכל יהודי שהיה גדל בסביבה נורמלית היה מפנים אותם כמובן ממתי שמתחיל לנהוג בעזרת השם, כן? ללא תחליפים. שהחברה הפוסט-אברהמיסטית, הסדומית, המערבית של היום, משחיתה מאדם את המושגים האלה. ואז מגיעים כל מיני עיוותים, כן? שני יסודות פשוטים הם ככה. אדם לא חי לבד, בכלל. מה שמסוגלת לעשות חברה, מה שמסוגל לעשות ציבור של בני אדם, לא ניתן לבן אדם בודד לעשות. לכן כל מה שהוא מצטיין בתוך החברה הזאת, או בולט בתוך החברה הזאת, או מצליח להגיע בתוך החברה הזאת, הוא חייב לכולם. לפני שמישהו שמה חייב לו. זה, היסוד של זה, זה המניין היהודי. הרי אין בשום דת, המניין היהודי, אין בשום דת, התפילה זה הכל, כן, ראשית כל, זה תפילה לבורא העולם. כמו שאומר הפתגם ביידיש, פוניין רבונים כן מניין נתמחון. פונצן פרוסט אידון כן ומחון המניין, כן? כשיש מניין, יש קריאת התורה, יש שליח ציבור, יש הכל. אין מניין, לא משנה שאתה חזן גדול, לא משנה שאתה בלקר, רהוט וכו'. אין לך כלום. זה היסוד, זה מה שילד בן 3 מפנים, כן? ואחרי זה לומדים בהרבה דברים, כן? עניין של חברה שמסביב, אתה תלוי בה, לא בגלל שככה מישהו החליט ומדקים את האינדיבידואליות שלך, להפך, בשביל הקיום שלך אתה חייב את החברה שמסביב. והנושא השני, מי שלא יכול להתפרנס, מגיע לו לחיות. הוא לא מועמד לרצח ולא לאוטנזיה. מגיע לו לחיות, כמו מי שיכול להתפרנס. לא ברמה של מי שזה, אבל פרנסים אותו, כן? ואגב, פה גם כן יש נושא חשוב שהרבה בסטנת ישראל בעולם מפיצים פה, ויש הרבה יהודים, מה שנקרא ברוסית, שמוסיפים את
מילה גוריה, גוריה זה צרה, כן, בצרות, כן, כאלה. יהודים גאים בצרות, גוריה, גוריה גורדי יברי, כן. אומרים, לגויים לא, רק ליהודים, נור פרמיינה אידלך. לגויים לא, מפרנסים עניי נוחים עם עניי ישראל, וככה בכל דבר נאמר. זאת אומרת, דקדוקים הלכתיים לגבי מה חייב להחזיר, ואיך מפרנסים וכולי, כן, זה חל רק על יהודים. על הדינים של יחסים עם הנוכרים, וזה בגמרא גם הרבה פעמים מופיע, כן? דינים אחרים לגמרי, פשוטים, של קידוש השם וחילול השם. של קידוש השם וחילול השם, כן. זהו, אז זה שני יסודות גדולים מאוד, וזה שני יסודות שהסוציאליזם האמיתי, זה שנבנה במדינות סוציאליסטיות, כן? אני לא מדבר על התיאוריה המרקסיסטית של איש המחקר הכלכלי הדגול, המשומד והיודופוב קרל מרקס, כן? הוא דווקא לא דיבר על הדברים האלה, אבל ההבנות של החברה זה היו שני הדברים האלה, כן? לכולם מגיע לחיות, הרמה זה כבר עניין אחר, אבל לחיות בהחלט, וגם בשביל הצלת חיים עושים הכל, כן? ועניין שני, שכל אדם מהרגע שהוא נושם את האוויר הראשון הוא חייב לחברה, כי הוא גם לא נולד לבד, גם היו אנשים שטרחו, נשים צדקניות שטרחו, כן? המילדות וכו'. זהו, עכשיו 4 מידות באדם. עכשיו בוא נראה מה אומר הרב עובדיה מברטנורה. מה הוא אומר? שלי שלי ושלך שלך, איני רוצה להנותך, והלוואי שלא תהנה אותי. כאילו מייכל טייבס, כמו שאומרים ביידיש, כן? לא רוצה להזדקק לבריאות. הוא מבאר על פי פשט, אבל עניינים של חסידות משתקפים פה. והרב על כל דבר מסביר במילי דחסידות, נראה מה בספר הזה פה הוא מסביר. מתישהו בעזרת השם נראה אולי במקומות אחרים, ככל שנמצא גם שם. קרוב הדבר לבוא לידי מידת סדום, שמתוך שהוא רגיל בכך, אפילו בדבר שחברו נהנה והוא אינו חסר, לא ירצה להנות את חברו, וזו היא מידת סדום, שהיו מתכוונים לחלות הרגל מביניהם, ואף על פי שהייתה הארץ רחבת ידיים לפניהם, ולא היו חסרים כלום, כן? כלומר, אומרים, הרצון הזה, אל תיגע בשלי, ואני לא צריך מאף אחד, יכול בקלות להביא למידת סדום, והרב הקדוש מברטנורה אומר שזה סדום כפשוטו. סדום כפשוטו, כמו שבסדום לא רצו שאנשים יבואו, יעברו שם, כן, שיתגוררו שם, כן. אז לא היו מושגים של גבולות, מדינות וזה, עכשיו זה פשיטה, כן, מה פתאום מישהו יבוא להתגורר, כן, בשטח שלי. אצל הבדואים עד היום אין גבולות, מה? אתה יכול למצוא גששים בצהל שיש להם קרובי משפחה די קרובים בערב הסעודית, שהם גם שם איזה משהו גששים. האמת היא, זה ודאי שזה המידה הטובה. בכל תקופה המצבים שלה, אבל ככלל... זה לא מידה טובה כי גם להם יש טריטוריות והם רוצחים, אז כאילו זה לא מידה טובה. הם רוצחים מרוצח, לא רוצחים סתם. רוצחים גם מוצאים אותם להורג, כן? שום חברה לא חיה, זה לא בתור חברה של רוצחים. כן, אבל הסיבה היא שיש מישהו שיוציא אותם להורג, זה לא סתם. כאילו גם לבדואים יש טריטוריות וגבולות. לא, יש טריטוריות, אבל אני אומר, הם לא מכירים בגבולות של המדינות, כן? אנשי סדום הם לא היו שבט. הם היו דווקא מדינה, זה הקטע, זה הפשיזם, זה מדינה. השבטים עם הגבולות שלהם זה דבר טבעי, כן? עכשיו, שלי שלך ושלך שלי עם הארץ, שנהנה ומהנה בשווה, וזהו יישובה של הארץ. פה חשוב להבין, עם הארץ זה לא מה אמורץ, אמורץ ביידיש, אמורץ, כן? זה לא בהכרח במקורות, בתורה שבעל פה, עם הארץ זה מגוון גדול של מובנים שם. למעשה יש שם התפלגות עצומה, מן הקצה לקצה.
עם הארץ מכנים גם את הגרוע ביותר, ששונא תלמידי חכמים וכו', וגם פשוט מי שעוסק ביישובו של העולם. כן. במשמעויות שונות משתמשים בביטוי הזה. כן. כי מי שלא תלמיד חכם, בוא נגיד ככה, עם הארץ זה מי שהוא לא תלמיד חכם במובהק. עכשיו, תלמיד חכם במובהק, אנחנו בוודאי לא מצפים ממנו לשום מידות רעות ולשום פגיעה רעה בזולת. כל מי שאינו תלמיד חכם, ניתן לצפות ממנו הכל. עכשיו הוא עוסק ביישובו של העולם. מחר אם הוא צריך, אז הוא בשביל בצע גדול או קטן, יכול לעשות דברים שלא נעלה על דל שפתיים. ובשביל התאוות שלו וכו'. ועדיין ראוי לכבוד מי שעוסק ביישובו של עולם. רק מה? צריכים להביא אותו למידת תלמיד חכם בכלל ישראל, ולהכרה עמוקה של צווי בורא העולם אצל בני נוח. וזהו יישובה של הארץ, אבל אינו יודע קרא דכתיב, ושונא מתנות יחיה. וזהו לשון עם הארץ האמור בכל מקום, שרוצה בתיקונה של הארץ. אבל אין בו חוכמה להבדיל בתיקונים הראויים. בלי תלמידי חכמים לא תבוא הארץ על תיקונה. בלי תלמידי חכמים אין תיקונה של הארץ. עם הארץ רוצה בתיקונה של הארץ. אבל בלי תלמידי חכמים לא ידעו לבחור בתיקונים הראויים. ניסוח יפה מאוד. זהו, אז אנחנו ראינו מה זה שלי שלי ושלך שלך. כן, ושלך שלך שלי ושלי שלך זה עם הארץ, שזה לא כל כך רע, כן, מהנה, אבל הוא לא יודע, ככלל הוא רוצה בתיקונה של הארץ. אבל מתי ספציפית צריך להגיד שלי שלך, ומתי ניתן לומר שלך שלי, זה רק השולחן אורוך יגיד לנו. ותלמידי חכמים שבדור, או למצער, אם יש יהודי תלמיד חכם בסביבה שניתן לשאול אותו. אחרת קשה מאוד לדעת את זה. כן? כמו שמופיע בספר תניא קדישא, כן? מטומאתה ומחלאתה, כן? החב"ד גואל את הנפש הבהמית, החב"ד שבאדם, מטומאתה ומחלאתה. טומאה זה הרוע שבנפש הבהמית, והחלאה זה הטוב שבנפש הבהמית שבישראל. יש בה טוב מלידה, גם אצל אומות העולם בני נוח, שהם חסידי אומות העולם, חיים כפי שבני נוח. חלאה זה כי הטוב ללא הדרכת חב"ד, הטוב ללא שולחן אורוך, הוא חלאה, כי לא מבחינים מתי צריך להפעיל את הטוב ומתי לא, כן? או כמו שהיה איזה חכם אחד בבריטניה, חכם גדול ומופלג בגיל וגם בחוכמה, והיה דיין בבית דין. כמדומני דווקא הוא בעצמו מהעדה החלבית. היה בבית דין החרדי בבריטניה, והוא הרצה הרצאה היה סיפור לפני כמה שנים. והוא הרצה הרצאה, והפליט שם משהו כזה, תראו מה שקורה פה בסביבה שאנחנו חיים פה בתוכה, כן? לא לרוחנו הרבה דברים, אבל תראו, הנה, רק לפני דורות ספורים הייתה שנאת ישראל קשה מאוד, כן? בבריטניה פה היו פוגרומים. אני יודע שהיו בבריטניה פוגרומים, הרבה אנשים לא יודעים, כן? אז כשהמחבלים הציונים עשו מעשי טרור בארץ הקודש, ובבריטניה היו אשכרה פוגרומים, שריפות של בתי כנסת, רצח, מה שאתה רוצה. הם יודעים לעשות את זה. אחרי זה תחפש בגוגל לורד גורדונס ריוטס, פוגרומים על הקתולים בבריטניה, במאה ה-18. כן, אחלה פוגרומים, כמו שהיה נגד היהודים ברומניה. ברוסיה הצארית זה היה טיפות, כן, זה לא היה
ברומניה זה היה ממש תדיר בכל הזמן. כן, בקיצור, אז הוא אומר, אבל תראו, עכשיו לא רוצים שיפגעו בזולת שונה, לכן כל הסיפור של הלהט"ב וזה, כי יש איזה טוב בזה, כדי מאוד מאוד להתרחק, לעשות סייג, ככה הנאלתר תלמיד חוכם עשה את העיונים שלו, לעשות סייג לנושא הזה של שנאה ופגיעה בזולת. כן, לשמחתם של שלומי אמוני ישראל, שיותר מבינים את ענייני הדינמיקה החברתית ואת ענייני ההלכה כפשוטם בלי התפלספות אוקספורדית. בתוך שבועות ספורים 500 רבנים חתמו על דרישה אליו להתפטר מכל התפקידים, לעזוב את בית הדין, לא להופיע יותר בציבור, והוא סבר וקיבל ואמר שטעה, כל אדם יכול לטעות, חוזר בתשובה וזהו, מודה ועוזב ירוחם, ויצא מכל התפקידים. אני לא זוכר. אם אנחנו נחפש נמצא. לא זוכר. אפשר לזכור הכל. ההארד דיסק ישן. שטח אחסון מצומצם. זה היה לפני כמה שנים. זה היה כשאני כבר הייתי פה בבלרוס. כן. כי ההדים הגיעו גם למדיה בשפה הרוסית, ופנו אליי בנושא הזה, ואז אני חיפשתי בעברית ובאנגלית, ולמדתי את הסיפור הזה. כן. עכשיו, מה אומר ריש בני ישראל? אומר, קודם כל, בספר... אני מצא את זה, זה היה ב-2017. Dr. K. Sephardi rabbi who hailed... יופי, שלח לי קישור בעזרת השם, עכשיו אנחנו נתמקם בזה. טוב, יופי, שלח לי קישור, אשר. הרב יוסף דואק, חרבי. דואק, כן. דואק, כן. עכשיו ככה, ריש בני ישראל מתמקד, זאת אומרת, הוא מתמקד בכל, אבל פה בקובץ הזה שהוציאו תלמידי חכמים גדולים שיש ללובביץ' שהם ממש לא בולטים, והם עושים עבודת קודש ועבודת נמלים שבעדות אחרות היו עושים מהם גשקס גדולים, אבל בחב"ד לא. בחב"ד היה עניין שלא עושים גשקס מרבונים, והיום בדורנו לצערי גם אין כל כך כבוד לעצם העניין של תלמידי החכמים בלימוד תורה, לצערנו הגדול. אלילים, כן. אבל אני הייתי ב-770 ואני נכנסתי לספרייה שם, כן, שם באחד המתקנים בקומה כלשהי, שנייה או שלישית, ושם יושבים יהודים בזה, ואני ככה שאלתי מה עוסקים ומה זה, אומרים זה תלמידי החכמים מובהקים ביותר, והם עובדים על כל המורשת של הרבה, את הכל לשים, ובאמת כל הכרכים, עשרות כרכים שמוציאים, כולם מצוידים במראה מקומות מצטלבים, כן, בכל מיני דברים כאלה. אז אנשים שהם תלמידי החכמים עם חריצות ובקיאות מופלגת ביותר, לא עושים מהם גשקס, כן, בכל העדה האחרת. כן, אבל הם עשו מהרב הראשי את האלוהים העיקרי, כל אחד. כן, האלוקים העיקרי זה בורא עולם, וריש בני ישראל. אבל הם עשו מהרב... ריש בני ישראל, השכינה מדברת מתוך גרונו, שזה תפקידו של משה רבנו בכל דור ודור. כן, דברים פשוטים. לכן בא להתגאה אדם. ורבותינו נשיאנו הייתה בהם מידת הכנעה בפני בורא עולם וענווה אנושית לעילה ולעילה. פה בכלל בל נשווה לשום עדה אחרת, בכלל בל נשווה. כן. עכשיו, אז הוא אומר, מה העניינה של מידת רשע למיליד החסידותא? כולו מיליד החסידותא, אז מה אומרים? שלך שלי ושלי רשע. למה מתכוונים פה, כן? מתכוונים פה לגנב או לאחד שמפלח דברים? מצחיק, כן? בשביל זה לא צריכים לכתוב פרקי אבות. כתבו על זה חושן משפט.
זה לא בפרקי אבות, משהו פה לא זה. הביאור, התנא מדבר באדם שמתנהג בפועל, על פי דין, אף לפנים משורת הדין. לפנים משורת הדין זה אומר שהוא בעל צדקות, אך הוא לקוי בעניין של אמירה. כן. יש גם מין עיוות כזה בדקוס, כן, בן אדם מפחד להיות צדיק, כן, הוא לא רוצה להיראות צדיק, כאילו. אז הוא חייב להגיד משהו שמאזן את מעשיו הטובים. זה גם עיוות, כן, זה מיותר, כן. עשית טובה למישהו, תגיד, הקדוש ברוך הוא עוזר לך, זהו, לא משנה דרך בי. אבל לא, מה, זה שטויות, זה לא, זה עזוב, מה שטויות? זה לא שטויות, עשית מאמץ. תגיד, ברוך השם שזכיתי לעשות מאמץ לכבוד הבורא יתברך. זה שטויות, לא. כלומר, הוא אמנם מפזר צדקה לעניים ביד רחבה, אך בשעת הנתינה הוא מודיע לעני, ששלך שלי ושלי שלי. תדע שלי. הוא נותן את הנדבה רק מנדבת ליבו הטוב. אדרבה, זה רשע, כן, זה לא המקרה שאני אמרתי. זה אחד שמאזן גם כן, רואה לנכון לאזן. הוא מפזר, אבל שהעני, פה שהעני לא יתפוס ראש, כן. תדע, שלך שלי ושלי שלי. בדוגמת אמירתו של לבן ליעקב, הבנות בנותיי והבנים בניי, כל אשר אתה רואה לי הוא. שבטוב ליבו מרשה לו לקחת אותם. כן. לארג'. כלומר, לא מדובר ברשע בפועל חלילה. אבל בלבן זה לא היה צדקה. בלבן זה לא כל כך... אמת, ודאי. זה דוגמה, כן. תמיד המשל והנמשל הם אף פעם לא תואמים ב100%. שלאחרת, למה בוחר יש בני ישראל להביא את הדוגמה הזאת דווקא? להראות לנו שאחד שמפזר צדקות ומדבר ככה שאני לא יתפוס ראש, יש בו בדקוס גם ממידת לבן. שאכן, כן, אכן יעקב לקח את מה שמגיע לו, בוודאי ובוודאי, מה זה הבנות בנותיי? נתת אותם, לא קיבלת ממני ערך מוסף כהנה וכהנה, כן? עדר של בנות אפשר לקחת, לא שתי בנות, כן? עכשיו, אז מי שמדבר ככה, שזה אני מפזר צדקה, ומה שאתם מקבלים זה ממני, זה דומה בדקוס, אולי גם לא כל כך בדקוס, ללבן אפילו. לבן הוא בוודאי לא דמות חיובית, כן? במסורת היהודית, כמו שאומרים. ומשמענו התנא, שלפי קנה המידה של מילד החסידותא, הוא נקרא רשע, מחמת אמירה זו בלבד. שהוא ככה מודיע שזה שלי, זה אני נותן וכו', כן. ותראה, הרי הדברים האלה יש להם השלכות והשתקפויות בחיי יום-יום, הוא איננו ממש. תשים לב, בתי כנסת, כן. טוב, אפשר לשים שלט, שלדון קטנצ'יק, אפשר לשים, כן, תרם פלוני אלמוני. תראה, זה לוחות זיכרון, אפשר לחשוב מה זה על ציוני גדולי ישראל בצפת, אין כאלה לוחות כמו היכל הישיבה נבנה בתרומת משפחת כץ ומשפחת שמץ וכל השמות שם בכל הגרסאות שלהם ביידיש, בעברית ובאנגלית, הכל שם בדיוק אייסיאס או בעיוות אייסיאס, כן, והכל באותיות זהב בגודל קידוש לבנה, כן, על כל מיני מקומות. עכשיו, יודע כל מי שצריך לפרנס ישיבה בארץ, כן, שעושים בשמחה, אוספים כסף לבניית בית כנסת או לאיזה משהו, אפילו לבנייה באותה ישיבה גם אפשר להשיג, כן?
כי ישימו שם לוח זיכרון על כל הקיר, שזה משפחת כץ, משפחת שמץ, משפחת לואיס, לוי, לוין, ומשפחת קגן, קייהן, כהן, ובכל השפות, ובהכל בזהב, ובקידוש לבנה, ועוד אתה תמצא מי שייתן כסף. אבל צריכים להתיישב, המורים והתלמידים, כן, ירבו, כן, צריכים להתיישב לאכול משהו 3 פעמים ביום, מה נעשה? מה נעשה? הנה, אני עוסק בבישולים לעצמי, כל היום נשרף, אין זמן ללמוד תורה, כן, ככה. הקדוש ברוך הוא גזר עליי על מה שבצעירותי לא למדתי מספיק, שהיו לי כל התנאים וכל האפשרויות. עכשיו, אז צריכים לאכול, כן, אז זה לא רוצים לתת. לפרנסת ישיבה, לפרנסת הכולל, כן, לאוכל נפש, להוצאות יום לא רוצים לתת. למה? זה לא יונצח. רגע, שנייה, אתה מנציח במה? בעצים ואבנים אתה מנציח. אתה רוצה הנצחה בפני בורא עולם. תן את ההנצחה הכי טובה. תן מה שראש הישיבה מבקש. מה אתה מציע? לבנות עוד היכל? כשאומרים לך שצריך לפרנסה ולמשכורות של המורים ולהוצאות האשל, כן, של הישיבה. כן, אתה מבין? זה העניין. אז זה גם מהמידה הזאת, של שלך שלי ושלי שלי, כן? זה מהמידה הזאת, לכתוב באותיות זהב קידוש לבנה, הבנים בניי והבנות בנותיי. יש בזה מידת לבן הארמי, כן? זה בעיה ידועה בכלל ישראל. בעיה ידועה מאז ומתמיד. יש אגב, לא יודע מה ההקשר, אם עלה בראשי, אז יש פה הקשר. כלומר, ההקשר הוא נכון. היה לרב הצמח צדק היה חסיד שהיה בעל בית אכסניה גדול, ובתוכו הוא החזיק חדר אוכל לעוברי דרכים עניים. שם היו אוכלים ושותים, ובמועדי ישראל מקבלים גם כוסית משקה, כן? כן, לא מחללי שבס ויום טוב חלילה היו מקבלים, אבל יש חלומד ומי שהיה חונה שם לשבס ויום טוב וכיוצא בזה. עכשיו, זה היה בית אכסניה משגשג, שם באים, סוחרים, כן, יש חניה לסוסים, יש תחנת דלק לסוסים, יש הכל. חדרים מפוארים, פחות ויותר, וסתם טובים, כן, ועוברי דרכים עניים שם אוכלים ושותים, ומי שבאיזה דרך מתאכסן גם לא מגרשים אותו עם שותים, כמו אצל הפריצים, כן. והוא בעצמו היה משגיח על איך שמתנהל החדר אוכל הזה. למה? כי הצוות, אז הם יודעים שהיכן שסועדים הסוחרים, כן, מזמינים שם אבזים צלויים וגיפילטה פיש ומיני דברים, והוא גם דוחף איזה מטבע, כן, טיפ לצוות, כן. הם משאיר תשלום ביד רחבה וזה, ואלה לא משלמים כלום, רק שתי בנות הב-הב, כל אחד אומר ותביא לי זה, ויש תוספת, ופה ושם, ותה בכלל רק תספיק לשים, כן. לכן הוא בעצמו, בכבודו בעצמו, בעל כל המפעל הגדול הזה, היה משגיח מה שקורה בחדר האוכל, שישרתו כמו שצריך את העניים, שיספקו מה שהוקצה להם, שיספקו להם בלי שום חוכמות. ובלי שום פויל שטיק, ובסבר פנים יפות, כן? מי שלא יחייך לעניים הסועדים. מה, לא היה תחבורה, כן? הנה, בן אדם יש לו ברית של עניים, בעיירה אחרת, 50 ויורסט משם, הוא מתחיל לצעוד, הוא יגיע, תוך יומיים הוא יגיע, בדרך צריך לאכול, לשתות משהו, בחורף במיוחד, כן? אז זה היה עניין של אכסניות לעניים וכולי, אבל זה היה אצלו בהידור, כן? כמו שגבירי חסידי חב"ד היו עושים הכל בהידור גודל. פה הוא הידר בעניין הזה. עכשיו הוא בא לרב צמח צדק, אומר, אני רוצה להעביר את המפעל כולו, את כל המתחם הזה לבניי. בניי כבר הם בעלי עסקים בזכות עצמם, ואנשים כבר בוגרים מאוד, ואני רוצה לעזוב את כל העניינים האלה, להסתגר בבית המדרש
ולהתמסר ללימוד התורה וללימוד החסידות, מה שנפשי חשקה כל הימים. אבל מה פתאום? מה קרה? הוא אומר, תשמע, יש פגיעה בדקוס של הנשמה שלי, כן? כשאני נכנס לחדר אוכל הזה, העניים מתחילים לשבח אותי ולהלל אותי, רפלני, כן, רפלני, אוי, תבורך, צדיק, גדול, אתה מלאך, אתה יותר ממלאך, אתה פה שם וזה. אבל זה פוגע לי, אני מבטל את הישוס בלימוד החסידות, בתפילה, כן, בדבקוס, גם אין לי כל כך זמן בגלל העסקים. ואלה פה מורידים אותי לעברי פישחת, הרי זה איכשהו שומעים את זה, זה מגביר את הישוס, מגביר את הגייבה. אז יוצא שכל עבודת השם שלי ניתמס. לכן אני רוצה לעזוב את הכל. הרהר דקה, אדמו"ר הצמח צדק הסתכל עליו במבט חודר ואמר, Nur der Oremann wird הפנמוס ונזת. אבל העניים באמת מגיעים לסובעה, שמה, אצלך. ויש פה תרתי משמע. מה התרתי משמע? אתה אומר שעבודת השם שלך אינה אמת, זה בעיה שלך, אז תעבוד את השם יותר טוב. אז תבטש יותר את הישוס שלא ישפיע עליך, מה שאנשים אומרים, אז זה דבר גדול שלא ישפיע עליך. תעבוד על עצמך. אבל הם באמת צבאי, מה שאתה נותן זה דבר אמיתי, כן? זה לא נתון לשקלה ויטריה, איפה זה בדקוס, זה בפשטס. אבל היה פה עוד עניין, כי אדמו"ר הצמח צדק הכיר את כל ההקשרים בשטח. והוא הבין שברגע שהוא יתרחק משם, לך תדע איזה אנשים הבנים שלו. זה שהם צעירים ממנו בהרבה, זה ודאי, כי אלה הבנים שלו. האם יהיה בהם תבונה אישית להשגיח שהצוות לא יתעמר בעניים ובאמת יגישו להם כל מה שצריך ובסבר פנים יפות. וברגע שהוא יעזוב יגידו יאללה זה הלך, עכשיו אנחנו קצת פה נעזוב קצת את המסחרה הזאת, יאללה לא לרקוד פה בפני העניים, כן? ולכל אחד להגיד רב הילך, מה עוד כבודו רוצה, כן? ומה עוד קנקן תה מיד ותכף, לא, אנחנו כבר עוזבים את השטויות האלה. הרב הצמח צדק, הוא ראה את הדבר הזה. אז הוא אמר, דה אורמן ורד הפנמוס ונזת. קודם כל זה דבר אמיתי, כן? שהוא בשטח, בפשטות, זה לא נתון לעיונים. ודבר שני, אם אתה בורח מהמערכה, אז כבר הם לא יהיו כל כך שבעים ומרוצים כמו עכשיו. כן? ואני שהולך בדרך בחורף, זה גם עניין של פיקוח נפשות. אם הוא לא יאכל כמו שצריך, לא ינוח כמו שצריך, ומצב רוחו לא יהיה כמו שצריך. זה העניין. זה בנושא של מילי דחסידות, גם כן עלה פה במוחי הדבר הזה. אז שלא יהיה במידת לבן, כן? וגם אל תהיה צדיק הרבה נאמר, כן? אל תחשוב, אנשים חללים אותי על זה שאני עושה צדקות, חליק, כן? לא צריך להתייפייף פה. אבל מאידך, חס וחלילה, גם לא להתפאר עם אותיות זהב וקידוש לבנה, שזה הבל ורעות רוח, וכמעט שמבטל את כל הצדקה הזאת, כי בסך הכל הרי אין משמעות בעולם הזה, לא להיכלות ולא לאותיות זהב, אלא איך עובדים את השם. תעבוד את השם, תן לארוחות לישיבה, לא להיכל הישיבה, קגן, כהן, כהן, בכל השפות והכתבים, והכל קידוש לבנה ואותיות זהב. חליק, תן שיוכלו התלמידים והמורים. עכשיו, משמנו התנא, לפי קנה המידה של מילי דחסידות, הוא נקרא רשע, מחמת אמירה זו בלבד. ועל דרך זה לאידך, האומר שלי שלך ושלך שלך חסיד. מדובר באדם שרוצה לתת צדקה ביד רחבה, לכן לא. לכן הוא משתדל לפייס את העני בדברים, על כל פנים, שלי, שלך ושלך שלך. מלמדנו משנתנו, שבאמירה הזו גרדה הוא נקרא חסיד. כן. הוא מפייס בדברים. זה לא דבר פשוט. לא היינו מגיעים למשמעות הזאת ללא רש בני ישראל. כן. זה שאומר שלי, שלך ושלך שלך, כן, זה לא אחד שנותן צדקות
ואומר, חליק, זה לא... זה הופקד בידי, זה לא אחד שמתייפייף כשהוא נותן צדקה, כי זה לא מידת חסידות. להתייפייף זה לא מידת חסידות. אלא הרב אומר על מה? הוא אומר על זה שאחד שאין לו, אבל הוא מפייס בדברים. בפשטוס. זה נקרא גומל חסדים במה? בגופו. זה נקרא בגופו, כן. בן אדם יכול לתרום בממונו, יכול לתרום בגופו. בגופו זה בדיבורו, בזמנו, כן. בעבודתו, אלה שיש להם אפשרות לתרום בממון, גם כן, אגב, פה אפשר לומר. אז הם חושבים שצדקה בגופו זה לא בשבילם. בשבילם ודאי, ובשבילם, ומי שמשתמט מגמילות חסדים בגופו, זה גם גדול מאוד, מי שמשתמט, כן? בפרט שאין לזה תחליף. ומי שיודע שבאמת חייבים ככה לעשות, כן? כל אדם שהוא עמיד מאוד ומעלה, הוא לא מת לגמול חסדים בגופו, כן? אז שוב, לא כל אחד צריך להיות כמו אותו חסיד של הצמח צדק. אבל לפחות כשמוכרח ואין תחליף, פה זה הגבול הברור. כן, מי שקם וגומל חסדים בגופו. זה איש צדיק. כן. לא צדיק של התניא, אבל צדיק במושגים שלנו, של העולם הרגיל. עכשיו, טוב, נסתכל קצת במשנה הקודמת. אני כאילו עוד איזה 10 דקות... אז בוא, אני רוצה משהו, הכנתי מילי דחסידותא בשבילך, משהו יפה. הנה איזה ספר גדול ועצום שכתב בן עירי ממש שישב בעיר מינסק, ירחם עלינו אמן, רבי יחיאל בן רבנו שלמה הלפרין, כן, בעל סדר הדרס. זו יצירה עצומה שעשו אותה בלי מחשב, כן, בלי 10 מזכירות שיושבות ומסדרות וכולי, יצירה ענקית. בכל אופן, אז יש פה על רב, מילי דחסידותא של רב. איפה זה? לא פתחתי בזקלטקה הנכונה, הנה זה פה, כן, הנה פה זה הסימניה, כן. הוא גם כותב על שמואל, הנה רב. 10 מילי דחסידותא היה עושה, רב. כן, רב שהוא מחבר, כן, בין התנאים והאמוראים, כן, ראשון האמוראים וחותם התנאים. עכשיו, ראשון, שלא היה רואה לאלא מ4 אמס. ככה, לא היה מרים עיניים להסתכל על יפי העולם. ולא הלך בגילוי הראש. כן, טוב, יש דברים שנקבעו לנו להלכה, כן, זה דבר חשוב. האמת היא שזה מידת חסידות, זה שאנחנו הולכים עם כיסוי. הכיסוי צריך להיות כמו שצריך, לפחות יהיה נראה ומכסה, כן, את רוב הקרקפת. לא כששמים איזה כיפונת ככה עם הסיכה, כן, בצד. ולמשל, החרדים שבמערב אירופה, ממש אנשים חרדים, אבל הם היו באים בין גויים והולכים ויושבים בגילוי ראש. מגיעים לבית ושמים כיסוי ראש. יוצאים לטייל, שמים כובע, כן, לבית כנסת וכו', אבל ככה במקומות העבודה היו בגילוי ראש. ככה זה היה. תמיד היה ככה, כאילו גם נגיד החרבים היו ככה. גם אבא שלי כשהיה בעיראק, סבא רבא שלי שהיה בטורקיה, ככה הם גם כן היו עושים. כן, כן, יכול להיות, כן. במזרח אירופה זה לא היה ככה, תמיד הלכו עם כובע, כן. אבל בכל אופן מצד הדין, כן, זה המצב. לא הלך בגילוי הראש. הוא מקיים 3 סעודות. 3 סעודות בשבת. אנחנו יודעים שבחב"ד מפלחים את הסעודה השלישית. אבל זה לא טוב, כן. חייבים לקיים גם את הסעודה השלישית, אז אל תתחן.
תברך על כזית לחם, וזהו, תשאיר ניגונים, אבל מה אתה מזלזל? האדמו"ר הזקן הכניס סדר סעודה שלישית לסידור, אז מה? עכשיו, מכוון ליבו בתפילה. מי לא יודע חסידותה? כולם צריכים לכוון. אז הוא היה מכוון באמת. הפנמסון. כן. אם הגמרא מציינת שזה מי לא יודע חסידותה שלו. מכוון ליבו בתפילה. לא הביט לצדדים. את העיניים לא מרים, ולצדדים לא מסתכל. היה מקיף שלא להטריח הציבור. כן, היה עושה... נכנס מהדלת האחורית כדי שלא יפריע. היה עושה דרך מסוימת שהיא תעבור ככה, שיותר ארוכה ויותר מטריחה אולי בשבילו, שלא להטריח את הציבור בזה שיקומו לפניו וכייצא בזה. לא אכל בסעודת הרשות. וכותב פה בעל סדר הדרס, כן, זה מוטל על כל מביא מקורות, זה מוטל על כל תלמיד חוכם. נראה דהית במדרש איכו, בפוסוק ויגרז. מה זה סעודת רשות? כל יום רגיל זה נקרא סעודת רשות? לא. סעודה זה לא ארוחה, כן? סעודה, עושים, כן, מסיבת מרים. עכשיו, הוא אומר, ויגרז בחצץ, כן, בירושלמי סוף תענית. רב אחר שאכל כל מטעמים שבעולם היה אוכל עפר. לקיים מה שנאמר, ויגרז בחצץ. יש אומרים שרק בסעודת תשעה באב, ערב תשעה באב, וזה בעצם שם זה הדין, כן? אנחנו מקיימים, לא יודע איך בכל העדה והעדה. בלובביץ' נוהגים שטובלים באפר את הביצה הקשה, כן? ועפר ואפר הם באיזהו מקומן מחליפים זה את זה, באיזהו מקומן לא, כן? לא, אז יש פה עיון בנושא הזה. בכל אופן, לא יאכל בסעודת, הוא היה אוכל מטעמים, זאת אומרת, היו מזמינים אותו לסעודות, כן? וגם הוא לא היה מבייש אנשים, היה מגיע לשם ואוכל מטעמים, אחרי זה אוכל חצץ כפשוטו, להעביר את טעם המטעמים. כן, זה מילי חסידותא, זה לא מומלץ לכל אחד. תתחיל להמליץ כאלה דברים לאנשים. זה מי שמגיע כבר מתוך עידון הנפש העילאי שלו, כן? כדאי לדעת שיש דברים כאלה, כן? אז קודם כל מה אנחנו לומדים מזה? שהוא לא היה מסרב לבוא לסיבת רעים, לא ריקה, כן? אבל איזה מושב של תלמידי החכמים וכולי, אבל עושים סעודה בשעת מייסה, כן? וזה לא ברית, וזה לא חתונה, כן? וזה לא סעודת יום טוב, כן? הוא היה אוכל שם, מה שהם אוכלים, רק אחרי זה היה אוכל חצץ, כן? שעושים ימי עיון לדיינים של בתי הדין של המדינה, והם מגישים שם, חביבי, מה זה? 5 כוכבים פלוס ירח, טוחנים שם באבו אבו אבוהון, כן? בלי עין הרע. אז הנה, אם רב היה שם, אחרי זה היה הולך ואוכל חצץ. לא חושב שמישהו מאלה אוכל חצץ, כן? חציר אולי, בלשון רשאלה. כן. לא אכל בסעודת הרשות. אז זה המידה השביעית, איפה השמינית חטא ומה... הנה, כל מי שהקניתו היה הולך לפייסו. כל מי שהקניתו היה הולך לפייסו. זה לא מי שהוא הקנית אותו. אם איזה בריאה, סתם בן אדם ברנש, הקנית אותו, הוא היה הולך לפייס את אותו אדם, כן? שוב, לא מתוך התייפיפות, זה מתוך כבוד לבורא עולם שלא יריבו יהודים. זה, מכל המידות שמוזכרות פה, זה מידה שהיא הכי קשה. אני מודה. בחטאי, שזה דבר הכי קשה, ולזה לא כל אחד מגיע, לפחות שנקרא על זה, כדי שלא נהיה... כדי שלא נהדר במידות שלנו שהם הפך מהדבר הזה, כן? כי דהית ביומו טבח אחד, חטא נגדו הזל
12 חודשים, לא אתה כמעט הערב יום כיפר, ולא אתה אמר, איזה לנו לפייסו? פגע ברב הונא, אמר לו, איך יקרא זה למר? אמר לו, לפייסו לפלוני. אמר אזל, אבא למקטל גברא. אזל קרא אבא ואמר לו, זיל, לט לי מילתא בהדך. הווקה לגרשא השתמת נגה, מחיה הרשע וקטלה. בקיצור, הוא הלך לפייס קצב אחד, וקצב אמר לו, אבא, כמו שאומרים ברוסית, פפשה, כן? אבא בעברית זה גם מילה של כבוד, גם מילה של זלזול פה ושם, זה כמו שאומרים ברוסית פפשה, כן? אמר לו, בסדר, זה בסדר, כן? ואז נשמט לו הגזן שהוא עבד איתו והוא נהרג, אותו אחד, כן? שאמר לו רב הונא, אתה הולך להרוג בן אדם, כן? שהוא יזלזל בך עכשיו, ואז הוא יכול, הוא עשוי להיהרג, והוא נהרג, כן? זה אחד הפירושים. עכשיו, בכל אופן, אז למקטר גברא פה מביאים גם כן בעניין היה יושב למשפט, כן? היה הולך למשפט, אז מפחד להוציא את הדין שלא לפי הדין, אז הוא אומר, אזל גברא למקטל, כן? שאני הולך לשים את ראשי, לסכן את ראשי. טוב, והיה קולו ערב ועלה לתרגם. היה קולו ערב ועלה לתרגם. כן, מה זה לתרגם? אז יש את התרגום מהתורה לארמית. מישהו דורש, כן, והוא היה מתרגם. היה מתרגם. יכול להיות שהיה קורא את התרגום לקריאת התורה כמו התימנים, כן. יכול להיות. כן, זה מה שהם עושים פעם. והיה רגיל בציצית ותפילין. אנחנו גם כן רגילים בציצית ותפילין, לפחות מצווים ככה, כן? העניין הוא שהיה הולך כל היום. מספרים על הגאון מווילנה שהיה יושב כל היום עם תפילין, כן? טוב, היום מי שינהג ככה זה יוהרה, אבל ככה היו תלמידי החכמים של פעם. יש כאלה שעושים את זה בירושלים. יש מקובולים שהם כל היום יושבים עם תפילין, כן, ודאי. לא כאילו מקובלים, קהילה שלמה שעושה את זה בירושלים, זילברמן. אתה מכיר את זילברמן? אם מכירים, לא. אם מכיר... זה מגיל 20 תפילין כל היום. אם מחליטה איזה קהילה שהם עושים ככה, זה לא טוב, כי זה כבר... זה לא עניין של תרוממות רוחנית, אלא זה עניין של דינמיקה חברתית מסוימת, שזה רק יפתח את הישוס. אני יודעתי, כן. אני יודע שיש גדולי עולם ומקובלים. הם בעצם תלמידי הגר"א, הם תלמידי הגר"א שעלו לירושלים מזמן תלמידי הגר"א, והם ככה... יש כמה דברים מוזרים, כן, שעושים קבוצות כאלה או אחרות, כמה חזונישניקים עם השיעורים המופלגים של כל מיני דברים שם. טוב, נו, בלבד שיכוונו ליבם לשמיים, אבל בכל אופן, מודע שהיום לא נוהגים ככה, אבל ציצית לעומת זאת, כן, שציציות מצויות, אז הולכים עם ציצית. אני הייתי הולך 15 שנה בערך הייתי הולך עם ציצית בחוץ, ובערך משהו סביבות שנת תשנת שמעתי את הרב עובדיה יוסף שדיבר בנושא הזה, והשתכנעתי מדבריו אני. ומאז הלכתי... אני למדתי בישיבה של הנכד של החפץ חיים, אז הם אומרים שכאילו והם בבית שלהם לא מוצאים ציציות, הם אומרים שגם הוא עצמו לא עושה. זה המסור שלהם. כן. כן. מרוב כן, הדיסוננס החזק שאחד עם ציציות ככה, כן, כל ציצית מלמיליאן
גופייה עם שרבולים קצרים ומדבר דברים על כל, על העצים והאבנים בזה, והציציות האלה מתנפנפות. אז יש פה קצת חילול השם, כן? לפחות בדקוס. אז צריך להתרחק מזה, אל תגיע לזה. ומי יכול להגיד שהוא מדבר רק לעניין, ומי יכול להגיד שהוא תמיד נראה כמו שצריך, אז לפחות שמור על הציציות, כן. אישית אני כבר שנים יש לי רק כאילו, בטלית אני לא שם ציצית אמת. מה הקשר? לא מתוך איזה עיקרון, זה פשוט ככה. חייבים ללכת עם הרבה קנפס, מצמר רחלים, כדין, לא, לפחות מחוץ לבית, שבן אדם יוצא מהבית, זה הדין. כי ביתו של אדם נחשב לצורך איזה עניינים כ-400, גם אגב לצורך כיסוי ראש, כן. אבל בכל אופן, את הראש מכסים כל הזמן, ציצית יש מי שהולך בבית, כל הזמן עם ציצית, יש מי שפחות מקפיד על זה, אבל לפחות שיוצאים מהבית חייב להיות ציצית כל הזמן, ויש פה גם שיקול מעשי מאוד. בן אדם לא יודע היכן ישיג אותו הפלסונים גזוק גבורן מלחמובס. ממש בן אדם לא יודע. דקה אחת, כמו יש כזה בילבורד כזה של המסנגדים, של ברכת אשר יוצר, כן? שאי אפשר להתקיים, אפילו שור אחוס, כן? ואז הוא נופל על עומדו, כן. אז כן, ממש כזה לא מרנין הפוסטר הזה. בכל אופן צריך לדעת שזה ככה, כן? שלא לדבר על תאונות וכו'. שבן אדם מחוץ לבית, תראה, אם יהודי פתאום מסיים את הדרך שלו בתוך הבית יש לו הכל, יש לו ספרי קודש, יש הכל, רואים שזה, כן, אדם מזרע קודש, עם סגולה. עכשיו, שבחוץ, חס ושלום, מגיע אליו המנקר הזה, כמו שקוראים לו המרוקאים, כן? אז חייב להיות לפחות עטוף בציצית. כן, יש בזה קידוש השם, ותיקון גדול לנשמה שלו וכל הדרך שהוא עושה אחרי המעבר הזה, כל הדרך שהנשמה עושה. חייב להיות עטוף בציצית, דבר פשוט. כן, הוא לא יודע מתי זה יקרה ואיפה זה יקרה, יכול לקרות לאף אחד. כן. לא כל אחד ימצא מטבע ברחוב, כן? וכל שכן איזה יהלום קטן. אבל זה שבמוקדם או במאוחר כל אחד יסיים את הדרך, זה בטוח. לכן, מחוץ לבית שהציצית תהיה עליו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, ישתבח שמו לעד, שנזכה ללמוד וללמד ולהוסיף בפרקי אבות.